האם נחמן קרוכמן הוא הגליאני? ומה הרעיון של הרוח? איזה מין רוח הוא מציע לנו? תחנות במחשבה החילונית. סדרות עיון ושיח בעריכת דוקטור אורן יהי שלום, רב חילוני. בית המדרש שיחה בגליל. אני מזכיר לכם נחמן קרוכמן, המשכיל האמצעי, משכיל, אבי המשכילים, נמצא בתחילת המאה ה-19, 1830, 40 הוא מת, 50 יצא מורה נבוכי הזמן, הספר היחידי שהוא עשה. ונחמן קרוכמל, היום אנחנו בחלק הפילוסופי, אבל כבר ראינו שהוא איש שאליו מתנקזות כל ההשקפות המימוניות, הספר שלו נקרא מורה נבוכי הזמן, וגם ההשקפות האידיאליסטיות, שהוא ינק אותן משלמה מימון, שתרגם גם הוא את רמב״ם לאידיאליזם, ובעצם יתאים את רמב״ם לקאנט, ומכאן נולד האידיאליזם הגרמני. אז כמו שאמרנו, נחמן קרוכמל, צומת, חשוב ביותר. כמה וכמה זרמים מתנקזים פה. לנו זה חשוב, משום שזה תרגום של השקפות יהודיות. והדבר המדהים הוא שזה לא סתם יהודים חושבים. יש פה מיזוג רעיונות, אמיתי. זה מה שאני מנסה לטעון פה. יש פה מיזוג רעיונות ייחודי, שהוא יוביל לכך שתהיה לנו חילוניות ייחודית. זאת הטענה הגדולה שלי. שהחילוניות היהודית, העברית, הציונית, הישראלית, היא ציונות בעלת מאפיינים ייחודיים לעם ישראל. חילוניות יש בצרפת ובאנגליה ובאמריקה, ויש חילוניות יהודית. היא שונה. וכדי להבין אותה, מוכרחים לעבור דרך הצומת של נחמן קרוכמל. הסיבה שלא לומדים נחמן קרוכמל, נגיד במילים אחרות, היא פשוט כי לא לומדים על חילוניות. זה ההסבר. זה לא שיש למישהו משהו נגד נחמן קרוכמל. לא רוצים ללמוד את ההתפתחות של לא סתם חילוניות, הרוחניות החילונית. אולי זה הדבר החשוב בעיניי, שאיתו אנחנו את המפגש נסיים. מפגשים קודמים, אני מזכיר לכם, הראינו, במפגש קודם שלנו, שנמצא ביוטיוב, אפשר לראות, שנחמן קרוכמל, במורה נבוכי הזמן, מדבר על כך שיש שני שבילים. הוא קורא לזה, הוא לוקח את המאמר הידוע מחגיגה, שהתורה היא כמו שני שבילים, ואדם צריך להלך באמצע. למה הוא מתכוון? הוא מסביר. שיש את הביקורת המקרא הנוצרית, והשכלה של, והתבוללות, תהליך של ז'אנר מסוים של השכלה, שהוא בריחה מהתרבות, הפניית עורף, משהו שרואה את המסורת כמשהו חסידי, מנוון, טיפשי וכולי וכולי, כמו שפרצוף של היהודים במאה ה-18, שהוא רע מאוד. וזה ז'אנר אחד של השכלה שנחמן קרוכמל יוצא נגדו. הצד השני זה האליטה הרבנית בימיו, שהם עם השתלטות של חסידות, עם הרבה מאוד קיבעון של טקסטים תלמודיים וכולי, בלי הפעלת שכל ביקורתי, ובעיקר בלי ביקורת פילוסופית. בלי שיש התאמה בין רעיונות המחשבה החדשה למציאות. וקרוכמל אומר שצריך ללכת באמצע. אבל האמצע, הטענה שלו היא, בכמה פרקים שם, שהאמצע איננו ממוצע של שניהם, אלא להפך, האמצע הוא דרך של עצמה. וכל הספר שלו שהוא לא סיים אותו, והוא מת לפני, יש רק 17 פרקים, שערים, שערי אמונה צרופה, כל הספר שלו מנסה לסרטט את זה. כבר סיפרנו שהוא עוסק בניתוח היסטורי, בהמשך כמו ויקו, כמו ז'אן בטיסטה ויקו, מחלק את ההיסטוריה היהודית לשלושה שלבים, אבל שלושה שלבים חוזרים, מועד של, אתם רואים, צמיחה, מועד של עוז ומועד של קיליון, וככה שלוש פעמים. היום אנחנו ניכנס למושגים האלה לעומק, כלומר למושגים לא ההיסטוריים, אלא למה שגורם לזה, לרוחני שיושב בתוך העם. בסדר? ואז התווכחנו על זה, ראינו שיש פה, ראינו את בובר, שעלה על זה אחד ה... לא הראשון, אבל הוא מדבר על זה שבעצם קרוכמל ממשיך את ז'אן בטיסטה ויקו, פילוסוף חשוב, והיום אנחנו ממש הולכים לעסוק בארבעה עמודים
שהם המשנה, תכלס, של נחמן קרוכמן. החברתיות, ההתפתחות, הרוחני והרוחני המוחלט. זה תיאור של שמעון רבידוביץ'. אני כאן, אגב, כבר אמרתי שאני מאוד מאוד מעריך את שמעון רבידוביץ', את הניתוחים העמוקים שלו. הוא המוציא לאור החשוב של מורה נבוכי הזמן אחרי יוטל צונץ. זאת אומרת, בעידן שלנו יחסית תחילת המאה ה-20. רבידוביץ' חוקר אדיר שחי באמריקה, והציונות, הציונים לא כל כך אהבו אותו, הייתה לו קצת ביקורת. הוא היה כמו אחד העם, הוא תמך באחד העם, חשב שצריך, עוד נדבר על אחד העם ועל רבידוביץ', אבל שתדעו שהסיבה שלא שומעים הרבה על רבידוביץ', כי הוא כמו אחד העם חשב שצריך לטפח מרכז רוחני גם בחול, גם בתפוצות, לא רק בארץ ישראל. לכן הוא היה כלפיו קצת כעס פה, אבל הוא אחד מגדולי החושבים וההוגים היהודיים במאה ה-20. זה מה שאני רוצה שתדעו. ושהוא כותב פה 200 עמודים מבוא, כדאי לקרוא את זה, זה מאוד רציני. בואו נקרא, יאללה. בחרתי פה באמת מעט מן המעט. היום אנחנו קוראים טקסטים של נחמן קרוכמן כדי שנרגיש את הספר היפה הזה ונמשיך להרגיש אותו, וחלק מהם ניסחתי פה, אז אפשר לקרוא. אני לא אצליח לקרוא את זה. את זה אתה לא קורא? ודע, תראה, אני כתבתי בעברית, בגדול. רק למעלה. ודע שכל אלו המחשבות כולם, והדינים והמסורים. במסורת. במסורים. ומושגי הלשון וספרי חוכמה וציורי האלוהית שזכרנו היותם מתפשטים באומה. אומה, אומה. כל אומה והרוחני שלה, המחשבות והדינים והמסורים. ברוב או מיעוט השלמות. הם כולם נחלות ומנות רוחניות שנתהוו לקניין אליה בכללה. היו בכוח נפשות. והיו, תקשיבו טוב למשפט הזה, היו בכוח נפשות הפרטים. כאילו, הפוטנציאל היה שיהיו נפשות של פרטים, אבל לא, זה לא פרטים בלבד. הם יוצאים לאור העולם. אחת אחת, באמצעות זמן ארוך והמון רב, מקושרים בקשר אמיץ ועוזרים איש אחיו דור אחר דור. מה אומר בעצם נחמן קרוכמן? מה שהוא אומר לנו זה שהאדם בודד איננו חי לבדו. הרעיון של רוח זה עניין של צירוף הפרטים. מה שהופך בפועל לשלם זה היחד. אדם לא חי לבדו. יש פה שינוי דרמטי מהשקפות שראינו קודם אצל קאנט, וראינו קודם באידיאליזם הגרמני בחלקו, שדיברו על הרציונל ועל האדם הבודד שמשתתף באלוהים ופוגש את הרציונל. כאילו אדם בודד נולד והוא מסוגל לעשות את זה. ונחמן קרוכמן, פתאום אנחנו רואים פה טוויסט בעלילה. הוא לא אומר, האדם עושה, האדם יכול. לא. זה עניין חברתי. וגם אצל הגל זה קצת ככה. אצל הגל זה כבר ככה, והגל אבל מדבר על חירות שההיסטוריה מפתחת, מביאה, נכון. בסדר, אבל זה מיצוע של כל הפרטים. נכון, אבל במידה מסוימת, כי החירות מתקדמת. אבל אצל נחמן קרוכמן, הרוחני, שנעמוד על טבעו תכף, אי אפשר לנתק את המושגים האלה, הרוחני הזה, הוא תוצאה של פעולה קולקטיבית. זה דבר מאוד מאוד, מאוד ספציפי. ונדבר עליו, זה מאוד מאוד חשוב. אז זה נקודה שהיה חשוב לשים לב אליה. הקולקטיב נקרא לזה. אנחנו עוברים מסובייקט לקולקטיב. מפילוסופיה של האדם הבודד, לפילוסופיה שמחברת את האידיאליזם, אבל משליחה אותו על קבוצת אנשים, ולא על אדם בודד. אבל גם הוא כבר הבחין בשני שבילים, כן? היום יש לנו הרבה יותר משני שבילים. אבל הוא מדבר כמובן על הבעיה, על נטיות רוחניות. והוא כמובן נגדן, נגד זה ונגד זה, על בעיות חברתיות. הוא טען את זה מבחינת המגמות החברתיות שהוא פגש בעם ישראל. זה לא איזו טענה הפילוסופית. היום יש הרבה יותר מגמות, הרבה יותר שבילים, הרבה יותר... ברור. דרכים... אני חושב שקרוכמן גם ידע שבתוך העולם האורתודוקסי יש הרבה גוונים ויש חסידות, וזה הוא ידע את זה. זה לא התכוון לשתי נטיות גדולות. אחת לברוח ולהתבולל, והשנייה להתקע. ולא להתאים את הפילוסופיה לזה. אז הוא לא סתם אמר את זה. הוא אמר את זה, זה מאוד דומה למה שעשה רמב״ם בעצמו. יש פה בעצם הקדמה, בהקדמה של המורה נבוכי הזמן, הוא רוצה להגיד, אני כמו רמב״ם.
אני כמו רמב״ם. אם יש נטייה לפילוסופיה מנותקת, ויש נטייה למסורתיות מפחדת מהפילוסופיה, צריך, יש דרך, לא ממוצעת, אלא דרך של התאמת הפילוסופיה להשקפות היהודיות. זאת אמירה מהותית. זאת הכוונה. מה ההתפתחות שמדבר עליה קרוכמן? איזה זה? אנחנו קוראים בעמוד למד. עמוד למד, זה ממש בהתחלה. עמוד למד. כן, עמוד למד. מכל האמור יצא לנו... מכל האמור יצא לנו גדר... גדר האמונה. גדר האמונה... התוריית. אגב, אנחנו שימו לב בתחילת המאה ה-19, אין עברית עדיין. העברית פה היא התפתחות. הוא צריך לבחור מילים. הרבה מילים, נחמן קרוכמן פשוט מעצב אותם. באופן חדשני בעצם. מכל האמור יצא לנו גדר האמונה התוריית, והוא... והוא? מכל האמור יצא לנו גדר האמונה התוריית, והוא היותה דעת האמת המוחלט. השם, בית ה... אני חושב שזה בעזרת השם. בעזרת השם, כן. ודעת מה שיש לו קיום ועמידה בו, הרוחני, כפי מה שהיא נטועה במדע, ובלב כל איש כגדול כקטן, בהתעורר כחות נפשו לאלה. מה אומר, מה אנחנו אומרים, מה נחמן קרוכמן אומר לנו, שבעצם זה לא סתם קולקטיב, הקולקטיב מצליח לייצר התפתחות מסוימת ברוח הקולקטיבית. יש איזה שינוי, יש דינמיקה. זה לא סתם שרוח היא תוצאה של הרבה פרטים שנמצאים יחד הרבה זמן, אלא שהרוח הזאת כל הזמן מתפתחת. בוא, לאט לאט, בוא נראה, מתעורר נפשו, בוא נמשיך עד הסוף. זאת אומרת שגם המושג האלוהים, תלוי הקולקטיב הזה? כן, אני רוצה... בוא, אתה יודע מה? תקרא את מה שכתבתי פה למטה. מה שחשוב פה זה הפסוק האחרון. וזה שאמרנו... וזהו שאמרנו למעלה. כי הציורים... כי הציורים התוריים הם אצל רוב הגדול מאנשי הדת, ציורי... תחילת המחשבה. בוא נקרא את זה עד הסוף, אז אני אסביר. אצל הדת... מעלים הרבה מציורי החושים. יפה. ועד ציורי השכל, ואף כי מושגי ומחשבות הבינה... עדיין לא באו. עדיין לא באו. מה אנחנו בעצם אומרים? יש התפתחות בזמן שבה קולקטיב, במקרה שלנו, עם ישראל, הוא מדבר פה על תקופות ממש ספציפיות, על התורה, והוא מדבר על אברהם, כבר ראינו. אז הוא אומר, זה בהתחלה יש ציורים, בדת יש ציורים, יש תחילת המחשבה, בהתחלה זה חומרי יותר, נכון? הדת מייצרת ההעלאה מסוימת מהציורים, כלומר המחשבות החומריות, מייצרת ההעלאה שלהם, וזה שלב בדרך, זה רק בחלק מהתהליך לקראת הציור התבוני. הציור התבוני נמצא מעל הציור הדתי. זאת אחת ההשקפות החשובות והמהפכניות, או אפשר להגיד שסיפורי הדת, כמו שאמר רמב״ם, זה מאוד מקביל לרמב״ם, איך הוא קרא לזה? שאנשים צריכים את הסיפורים האלה. האמת ההכרחיות. זה ממש השקפה מקבילה לרמב״ם. זה לא שהאמיתות האלה לא נכונות, הן הכרחיות. הן מעלות אותך מעל להשקפה החומרית. אבל זה בדרך לה, אם אתה מבין או אתה משכיל, אתה מבין שהתבונה נמצאת מעל הסיפורים המקראיים. סיפורים המקראיים הם מטאפורות שמביאות אותך לחשוב על התבונה המופשטת. בסדר? זה התהליך שקרוכמן כמו רמב״ם בעצם מסרטט וככה מתאר את הדינמיקה. אצלו זה דינמיקה בזמן. אצל רמב״ם זה נתון. רמב״ם לא עוסק בתהליכים היסטוריים. אבל קרוכמן הולך להגיד לנו שזה מה שקורה בעצם באומה לאורך זמן. בכמה תהליכים. בואו נמשיך. עכשיו אנחנו ישר לשער ח'. איך זה קורה בזמן? זה בהתפתחות ההיסטורית. יש לנו שלושה שלבים, כפי שכבר ראינו, נקרא אותם זריז מאוד עכשיו, רק בכותרות. שלוש הנה העיתים העוברות בנוהג הסדר הטבעי על כל אומה קדמונית, מעט היותה לגוי עד שחלפה ועבדלה. א', זמן ראשית צמיחתה. כבר ראינו את הטבלה. והיוולד בה הרוח. נולדת הרוח, הנה, ככה זה מתחיל. שזכרנו. היותו מהווה חומר חלקיה, לעברים נערכים בכל, מיני ערך וסדר. יאללה, בית.
אחר יצאו לפועל. לפועל. שלם. שלם. אתם רואים? היציאה לפועל היא תהליך. מיחידים עם רעיונות בודדים, אברהם אבינו וכל מיני, לאומה שהולכת, יש פה תהליך. וישלמו והתעלו כל אותן הסדרים הטובים והאמנות הרוחניות שרמזנו עליהם בקודם. שימו לב, אמנות רוחניות, אנחנו תכף ניכנס לנקודה הזאת. שימו לב שנחמן כל כך נותן ערך לכל פעולה שאנחנו היינו קוראים לה אזרחית, או במילים יותר רחבות, תרבותית. תרבותית, כל מה שקורה בתרבות, מיד נעצור על זה. השלב ג' רגע, ותגדל האומה בכולם לשם ותפארת משך זמן רב ומעט, ויקרא מועד העוז והמפעל. מועד העוז והמפעל, כן. ושלב ג' אולם שבכל חיות טבעי כבר... חיות טבעי. חיות טבעי כבר תמון בחובו סיבה... סיבת הקלות. הבלות. הבלות, נכון. הבלות והמות. נכון. כן, עוד במשך המועד השני, יופי. התחדשו סיבות השחתה והפסד באומה. בואו נדלג פה חברים, אפשר לקרוא, אני ממליץ לכם לקרוא בזמנכם הפנוי את מורה נבוכי הזמן. באמת, באמת, אנחנו אולי נעשה על זה מפגשים ככה בנפרד, למי שרוצה להעמיק, זה ספר, השפה קשה, אבל כל עמוד פלא, באמת, כל עמוד חגיגה. רק רציתי להעיר הערה, כי שאלנו האם הוא הגליאני או לא. ומה אנחנו רואים פה? איך מתפתחת ההיסטוריה? אצל הגל יש תזה, אנטיתזה, נכון? וסינתזה. יש משהו שקורה, מתנגדים לו ושוברים אותו, ואז נוצר רעיון חדש. לוקחים אמת מסוימת מהזה, אבל מייצרים משהו חדש. הדינמיקה אצל נחמן קוכמן היא שונה לגמרי. רואים פה התפתחות. אבל למה להשתמש במושג הדיכוטומי הזה, אם הוא הגליאני או לא הגליאני? ברור שהוא מושפע משום ממנו. משום שכל העולם ואשתו מתווכח על העניין. אני אומר בוודאי שהוא מושפע ממנו, ורואים את התפיסות שלו מתגלגלות גם אצל קוכמן, אבל הוא לא ממשיך אולי... למה זה חשוב? זה חשוב מאוד. אני רוצה להסביר משני טעמים. טעם אחד סתם ככה, הטעם השני קשור בדיוק במושגים העמוקים. האם הרוחני של קוכמן הוא הרוחני של הגל? הוא מזכיר אותו? לא, אבל מה שחשוב לנו, הוא לא מזכיר גם את ויקו, אז מה? ואנחנו יודעים שהם... הוא מזכיר, הוא מזכיר רק איש אחד, הוא מזכיר הרבה, רק חכמי ישראל. הוא מזכיר הרב, במורה נבוכי הזמן, אם כתוב הרב, זה רק אחד, רמב"ם. הוא מזכיר המון את אבן עזרא, יש לו פרקים שלמים, חוכמת המסכן, זה הכל פירושים של אבן עזרא, הוא מאוד אוהב אותו. הוא לא מזכיר את שפינוזה. הוא מזכיר את שפינוזה, אנחנו כבר ראינו, הראינו את דוגמה אחת כזו. הוא מזכיר אותו כברוך, חוכמתו של ברוך, שנאלץ לעזוב, או הוא עזב, יש לזה כל מיני, הוא יודע את הבעיה, מזכיר אותו. והוא מזכיר את שלמה מימון, כמובן, הוא קורא לו בעל גבעת המורה, כפי שראינו, הוא עוסק בענייננו שלנו. עכשיו, רואי, השאלה שלך היא חשובה, למה הגל נמצא פה ברקע, היות והגל ברקע, אז האנשים שחושבים שקוכמן הוא הגליאני, לא שמים לב לדעתי, לייחודיות ברוחניות שהוא מציע, שהיא איננה הגליאנית. ואני ממשיך פה רק מבטא את רבידוביץ'. אני הקטן חושב שרבידוביץ' צודק, ואני רוצה להראות לכם עד כמה הוא צודק ועד כמה זה חשוב לענייננו. משום שהגל, לפי השקפתי, כבר אם אתה הולך עד הסוף, אנחנו כבר בדיון. הגל השקפתו היא הדבר הדתי ביותר שנכתב בפילוסופיה. יש אומרים שהוא חילן את ההיסטוריה, עשה הדתה על ההיסטוריה, לא חשוב איך מסתכלים על זה. עוד נדבר על זה. אבל זה, אני, אחת הסיבות שאני חושב שזה גם לא הגליאני. צריך להבחין בדיוק. נגיע לזה מיד. כדי להגיע לזה, נשאל את עצמנו, מהו הרוחני הזה? מהו? למה קורא נחמן קוכמן רוחני? שימו לב, אנחנו מדברים על אדם, הוא איש דת, מדובר ברב מאוד מאוד ידוע, נמצא בתוך העולם הדתי, אף אחד לא טען כלפיו שהוא כופר בצורה בוטה, הוא לא... היו לו מלא ויכוחים עם החסידות וכו', אבל נחמן קוכמן הוא דמות רצינית מאוד. הוא אדם, הוא בלי כל ספק רב נחשב. אין איסור על ללמוד את הטקסטים שלו. ובכל זאת הוא עושה טוויסט מאוד, וזה אולי אחת הסיבות, שהוא פופולרי, כן? הוא עושה טוויסט
מאוד משמעותי בעלילה. במובן הזה, הוא מאוד מזכיר את רמב״ם, לדעתי. כי הוא איש גדול בחייו. כן? לא כולם מקבלים אותו, אבל הוא איש גדול בחייו. ובואו נראה מה זה הרוחני. אנחנו בשער זין גויים ואלוהיו. תסתכלו טוב למה הוא קורא רוחני. המנות, הוא קורא לזה מנות, כלומר, מין... נו, מנה, איך מנה זה מילה אחרת? משהו מסוים, כן? הוא קורא למנות האלו בכתובים בשם רוח. איזה רוח? הוא אומר, הכתובים, כלומר, בתנך אפשר למצוא. רוח חן ותפארה, רוח משפט וצדק, רוח אומץ וגבורה, רוח טוב, רוח חוכמה ובינה, רוח יראת אדוני. בכולם, תראו מה הוא קורא פה, ישמח התואר אלוהים להורות בבירור על רוחניות העניינים האלה. כן, אלוהים הוא השם של רוח, הוא שם שבאמצעותו מבטאים משהו רוחני, אומר לנו. והוא אומר לנו, אלוהים יבוא על, על הרוב, על דבר התואר, לא על דבר שם. וכמו שנאמר, אנחנו היום, אלוהי לסמן את הרוחני בעצמו, ודע זה. כשהוא אומר אל, רוחני, או אלוהי, הוא מתכוון לרוחני. שימו לב, ודע זה, הוא אומר לנו, זה כמו רמב״ם. כשאני אומר אלוהי, אני מתכוון לרוחני. והיינו הך, זה מושגים חופפים. ואז הוא אומר, ואז על כל אחד מהם יאמר, פלוני, רוח אלוהים, או נתן אלוהים רוחו עליו, או נחה עליו הרוח. כן? זה מאוד דומה גם טקסט שלמדנו אצל רמב״ם. לרמב״ם יש ביאור של המושגים האלה בתחילת המורה נבוכים, זוכרים? בפרק המילוני. הוא בדיוק על זה מדבר. זה ממש... זה ממש רוח אלוהים, זה ממש העתקה של רמב״ם כאן. אלא שאצל, אלא שמהו הרוחני אצל קרוכמל? מהו הרוחני? והנה יקרא. והנה יקראו בכתובים המנות הללו. יקרא על דרך זה אצל אחרוני החכמים. איפה אתה רואה את זה? כלל האוצר הרוחני. והנה יקרא. והנה יקרא על דרך זה אצל אחרוני החכמים. כלל האוצר הרוחני. ההוא. המיוחד באיכותו. הוא משונה... בעם ועם. לכל עם יש רוחני, אמנם שונח לכל עם, אבל מהו הרוחני הזה? רוח האומה. רוח האומה היא בכללה. רוח האומה זה כבר מושג חדש של הרדר. אנחנו כבר במושגים של הלאומיות. כן. לשים לב לזה, זה התפתחות. מהו רוח האומה? הרוחני, רוח האומה, אבל מהו? הוא כטבע רוח האדם הפרטי שבארצו... שבארנו בקודם שערב, כן רוח האומה, הנה הוא... מפתח פיתוחי עצמותו. עצמותו בשינוי והבדל הניכר למתבונן על כל אומה שלמה ומסודרת באופן שהן במחשבת כל מלאכה יקרה הן בנימוסים וחוקים. בנימוסים וחוקים, נימוסים זה כלל המנהגים של הנורמות היינו אומרים כן. היום נימוסים זה הנורמות שלנו כן. ההתנהגות שלנו כן. היא מצטרפת שלנו. לרוחני כן. ולזה הוא קורא אלוהים? לכל זה ביחד הוא קורא, רוחני. כשאומרים אלוהי, מתכוונים לרוחני. הנה אנחנו עושים את המעבר המאוד חשוב. לא, זה לגמרי לא מימוני. רק רגע, לאט לאט עם הוויכוח. הוויכוח בסוף. אתה תגיד כפירה, בוא לאט לאט, עוד לא לקבוע דעה, בואו נלמד במה... אלוהים אחר לגמרי. בואו נלמד למה הוא מתכוון. והן בחינוך ולימוד הבנים וכדומה. החינוך, הנימוסים. איפה זה היה? מה עוד היה פה? החוקים. האופן שבו אנחנו זה, תמשיך. ואין בחינוך ולימוד הבנים וכדומה. ואין בעבודת וידיעת אלוהית שבה. להבין את הממד הרוחני העמוק שיש בדברים הללו. עד הסוף, תן לו. הכלל שבכל מעשי שלומה ומלחמתה... איתיה וקורותיה, ההיסטוריה. כן. ההיסטוריה. תבדל ותוכר אומה מחברתה. לכל אומה יש רוחני, הרוחני שלה הוא האלוהי שבא, האלוהי שבא, הוא עוד לא האלוהי המוחלט, הוא אלוהי רוחני, והיא שונה מכל אומה. זה העיקרון. אם אנחנו מבינים את העיקרון הזה עכשיו, אנחנו, זה עיקרון מנחה אצל נחמן קרוכמן. הרוח היא רוח ייחודית לכל אומה ואומה. היא סך כל מה שמהכוח שהבן אדם הבודד, בפועל הופך להיות באמצעות הקולקטיב. מהו הקולקטיב? כל הפעולות שהיום אנחנו היינו קוראים להם תרבות. בסדר? תרבות. תרבות זה הנימוסים, כלומר הנורמות, החוקים, המסורות, החינוך, ההיסטוריה, התפיסה, תפיסת הפילוסופיה שלנו, תפיסת האמיתות שלנו, האלוהי, כל מה שנמצא במיינד שלנו, תרבות.
זה הרוח. זו נקודה קריטית להבנה של משנתו של קרוכמן. רוחני. פעם קודמת עברנו על זה מהר, וראינו שבעם ישראל יש רוחני, שזה, זה רוחני של כל העמים. אבל תכף נראה מה טוען נחמן קרוכמן. כולם הבינו מה זה רוחני? זה חשוב מאוד. כי זה המעבר ליהדות כתרבות. ממש פה. ואז, בואו נקרא את זה. אנחנו קוראים עכשיו בעמוד קוף סמך. וו, התכוננו מראש. תרבות היא התגלבות, סמך וו. כן, כן. כן. חוץ? לא יודע. לא, ודה. ודה שזהו עיקר גדול ונכבד, שהוא צריך ויפה לנו, כי נרבה לדרוש ולחקור על הדעות והמוסרים והתכונות שעלו בקרב ומתינו באורך הזמנים, ועל ידי הקורות שעברו עלינו והחיבורים וההצטרפות בהם, שנתחברנו עם זולתנו יותר מכל אומה ולשון, גם רק בשיעור מוגבל ולא יותר. אנחנו אומה שפועלת בהיסטוריה, יש לה תרבות, התרבות היא הרוחני שלה, נפש ישראל הכללית, היא נמצאת בדיאלוג עם תרבויות שכנות, שמתמזגות בה קצת, הגם שקצת, ובואו נמשיך. שימו לב לטענה, זה טענה סופר. בשיעור מוגבל ולא יותר, ואיך נתפעלנו ונשתננו על ידי הדעות והמוסרים והתכונות ההמה. רבותיי, נחמן קרוכמן אומר שעם ישראל השתנה. כן. באמצעות מגעים תרבותיים עם תרבויות זרות. זו טענה היסטורית תרבותית שלא נשמעה כמותה אף פעם קודם. רמז לזה עזר ימין האדומים וחטף. חטף גם חטף. ונחמן קרוכמן שם את זה על השולחן בצורה מסודרת ומחוברת למושגים כלליים, כמו רוחני, מושגים פילוסופיה והיסטוריה. בואו נמשיך. אנחנו בצומת, אנחנו בפואנטה של הפואנטה. ואיך פעלנו בהם בזולתנו מדור לדור, ואפילו אותן שהיו רחוקים ונתקרבו אלינו במקצת, וקיבלו מדרכנו, כמו היוונים בזמן הפלטונים האחרונים. הם הושפעו מאיתנו, כן, טוען קרוכמן. כן. כן? זה לא, זה חצי מדויק. או בדרך... פלטינוס, כן? כן, ובדרך... אחר מחמד. מוחמד! הוא בדרך אחר, מוחמד! מוחמד הושפע מהיהודים, זה ידוע, נכון? גם בהיסטוריה המוסלמית אין על זה ויכוח. הוא הושפע מהמונותאיזם, מהרעיונות הרוחניים היהודיים. זאת הטענה, כן. וכן אותן שהיו קרובים לנו ונתרחקו, כמו בעלי הברית המחודשת. או דברי ברוך הפילוסוף. ברוך הפילוסוף. הם חלק מאיתנו וקצת נתרחקו. גם בעלי הברית החדשה הם יהודים. עם רעיונות יהודיים, שהם נתרחקו מסיבה היסטורית. או ברוך הפילוסוף, שגם הוא בחר, או הורחק, או לא חשוב כרגע. והכתות שאחריו, חובה על... כתות שאחריו, כמובן, מדובר בקבוצות. כתות זה מילה שמשתמשים בה, לא לרעה בתקופה הזאת, אלא קבוצות חושבים, פילוסופים שאחריו. כיתות. כיתות, כן. חובה על חכמי לב הגדולים שבנו, לדורשם ולהבינם, בעיקרם ובשורשם. חייבים, כדי להבין את הרוחני שלנו, חייבים להבין אותם. זו טענה גם של רמב״ם, שחייבים להכיר את כל אפילו, את קבל האמת ממי שאמרה. במקרה הזה יש טענה גם היסטורית, לא רק אמת פילוסופית, אלא היא משפיעה עלינו. אז איך נכיר את הרוחני שלנו, אם לא נכיר את זה? כן, אבל הוא שם פה על ציר מרכזי את התרבות שלנו, לגמרי. אותנו, כן. וכל כן. השאר... חוברים אליי, כן, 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 נכון, חכה, זה עוד כלום, הוא שם אותם... לא רואה את זה בפרספקטיבה אוניברסלית יותר, מאוד צרה. רגע, רגע, המושג רוחני, המושג רוחני הוא מושג שווה בערכו בכל אומה. הוא שונה, אבל הרעיון של רוחני קיים בכל אומה. במובן הזה, המושג הזה איננו בדלני. יש אלמנט, לא בדלני, יש אלמנט ייחודי. לעם ישראל, חכה, עוד לא הגענו אליו בכלל. אבל הוא מסרטט פה את מה קרה לנו. יכול להיות שבנקודת מבט של היוונים אפשר לסרטט את זה אחרת. כן, זה לא בעיה. עדיין אין פה, עוד תהיה הבחנה, עוד רגע. זה חשוב לה... והכל בשביל שנגיע בכוח הדרישה לרשמים ברורים, ולבסוף לבירור הכרת עצמותינו ומהותינו, שהיא נפש ישראל הכללית, ואיך נגלית בעולם בקורותינו ודברינו, במסיבות ותהפוכות העיתים עד היום הזה, ומזה נקיש על הבאות.
שימו לב, הרוחני, צריך לפרש, לברר אותו, ניתן ללמוד אותו. כן, וכבר נמצא, לראשי חכמנו, הרב, כבר נמצא, אני חותך לה... וכבר נמצא מזה לראשי חכמנו הרב, רמב״ם, והרמב״ן, וזולתם, מדברים יקרים אלה. הם כבר כאילו הסכימו לדברים. שעמדו עליהם בליבם העמוק והשקפתם הזקה. יאללה. אלא שהם גרגרים מועטים. זהו. אי אפשר לקרוא את כל הספר, אנחנו עוצרים כאן. קופצים מיד לשער י"א, עמוד קס"ג אצלך. אני רוצה להראות לכם קטע ענק, באמת שער שלם ששווה ללמוד אותו, הלוואי ונעשה פה כמה שעות לימוד רק על זה. קוף סמך, מה כתוב פה? ג' נכון? לא, זה לא סימנו. קוף סמך ג' חקר אבות סימן י' ג' חקר אבות זה אחד הפרקים, אחד השערים שנחמן קוכמן מפענח את המקרא. הוא בעצם, הוא עוסק בביקורת מקרא, ממש ביקורת מקרא. אבל מאוד מאוד בוטה. נחמן קרוכמל, חוץ מלומר שאת התורה לא כתב משה, אמר הכל. זאת, אז המשכיל מבין למה הוא מתכוון. הוא מנתח את הטקסטים ומראה לנו מועדי כתיבתם של טקסטים, וזה מאוד חשוב לו. הוא נכנס לזה בצורה שיטתית, הידע שלו הוא עצום. זה פשוט מרהיב לקרוא. כל עמוד זה עם עשרות אסמכתאות מהתלמוד, משנה, ברייתות, זה... רואים אדם אורייני באופן באמת מיוחד מאוד. ואני נתתי לכם פה רק, הבאתי דוגמה קטנה, קטנטנה מתוך הדבר הזה. הוא עובר שם המון על פרקים בתהילים, ומראה אחד אחד מתי נתחברו, ומי יכול היה לכתוב ולמה וכו'. הנה אחד הפרקים. אף על פי שאמרנו בשער, שלא נהיו הצדוקים... צדוקים. מזכיר לכם, צדוקים ופרושים זה בימי החשמונאים, והלאה. כן. לקט שלמה ומיוחדת, עד אחר החתום האחרון לספרי הקודש, הנה המתבונן בכתובים היטב, יראה וישפוט שאותה האספה היקרה של פסוקי לימוד הבא בתהילים, ונודעת בשם... תמניה אפי, איזה יופי שאתם לא יודעים מה זה תמניה אפי. תמניה אפי זה... כל מי ש... ספר תנך יש לו, יכול לדעת שמזמור תהילים, מליקוף י"ט, הוא מזמור שיש בו, נו, ספר תנך, תפתחו רגע, רגע, לא מפה, יש לך שם, תפתחו בבית תהילים קוף י"ט, זה מזמור שלדעתי הרבה אנשים מכירים אותו, ממה? מאזכרות, מה קוראים? מהמזמור הזה קוף י"ט, ולמה הוא מכונה תמניה אפי? קוף י"ט? כן. למה מכונה תמניה אפי? מה זה תמניה? תמניה? שמונה. כן. מכונה בארמית תמניה אפי. אגב, נדמה לי בתימנית הם קוראים לו תמניה. תימנים. זה מזמור שאומרים תפתח תמניה, מתכוונים תפתח את המזמור הזה, כי בבית קברות קוראים. השפט ממדר. איך? אשרי תמימי דרך. כן, הלאה, פסוק שני. אשרי נוצרי עדותיו בלכל לב. אשרי, עוד פעם, והפסוק הבא? נוצרי עדותיו, פסוק שלישי. אף לא פעלו. מה מתחיל לפסוקים כולם באיזה אות? שמונה פסוקים מתחילים באלף. ושמונה פסוקים יתחילו בבית, וככה עד תף. זהו הפרק הגדול ביותר בתנך. המזמור הגדול ביותר בתהילים. פרק ידוע מאוד. אז הוא אומר, קרוכמל, מתי נכתב המזמור הזה? בוא נמשיך, תסתכלו למה הוא רומז פה בתעוזתו. כן. הבא בתהילים ונודעת בשם תמניה אפי, שמדבר בצעיר לימים אחד. מדבר בצעיר לימים, בחור צעיר מדבר. על חפץ לבבו לשקוד בהבנת התורה ובקיומה על דרך אמיתי. אמיתי. את האמת שיש בתורה, לא סתם כמו שאחרים בזמנו. היא הנוסדה בעצם וראשונה לסיבת הפרצה הזו של צדוקים. הוא אומר צעיר פרושי כותב את הטקסט הזה נגד הפרשנות של צדוקים לתורה. אם אתם עוברים על זה, אפשר לראות כמה רמיזות לא רעות כל כך לנקודה הזאת. ושמו החכמי הפרושים בפי תלמידיהם בשביל להרגילם ולחנכם דרכי חיים
ולהניעה ממחשבות והדרכים הרעים של הצדוקים. רבותיי, מה שנחמן קורמל אומר לנו, שהפרק הזה של תהילים נכתב פחות או יותר בשנת 200. 150. כן. לפני הספירה. לא. כן, לפני הספירה. לא, לפני הספירה. צדוקים פרושים? כן, אני אומר בסביבות חשמונאים. חשמונאים זה 140, 100. 100 לפני הספירה בשבילכם. פרק בתהילים. פרק בתהילים נכתב באמצע, או אמצע, ממש אמצע, אמצע, בית שני. כן. מבינים? אפילו לקראת סוף בית שני. זאת אומרת, הביקורת פה היא, הוא פתוח לזה, והוא, מי שיקרא את זה יוכל לראות עד כמה הוא מבוסס, הוא לא סתם אומר את הדברים. ואנחנו נסיים את ה... או נגיע לדיון עמוק שם. זה הייתה רק טעימה, כן? רציתי שתתאמו את החקר, את החקר של נחמן קורמן. אבל אנחנו מתעניינים לא בחקר ההיסטורי, ולא בביקורת המקרא, אלא בפילוסופיה ובמהות הרוחנית. אז בואו נעבור ולדבר על הרוח. באמצעות ההערה, אני בחרתי לכם הערה, שאני חייב להודות שזה כמעט באקראי. אני קורא מורה נבוכי הזמן כבר הרבה שנים פה ושם, אבל אף פעם לא מצליח לתפוס את הכל, וזה כמעט במקרה. חיפשתי ומה שנקרא טרח, נחתתי על העמוד הנכון. איזה? ואני רוצה שנקרא, מתוכו, מאז גם מצאתי עוד כמה, אבל זה באמת קלאסי. לטענה, לשאלה, באיזו מידה נחמן קורמל הוא הגליאני? אנחנו צריכים לזכור מהו הגל, מיד נזכור, ואנחנו נבין מה אומר נחמן קורמל, ואתם לבד, אני חושב, תגיעו למסקנה. בואו נקרא כאן, אתה יכול לקרוא ישר מפה, אני כתבתי את זה. זאת הערת משנה שקורמל כותב לאחד הפרקים המתקדמים במורה נבוכים, פרקים הפילוסופיים של מורה נבוכי הזמן, פרק ת' זין, שער ת' זין. זה לא פה ולא הערה. פה. לא פה ולא פה, אני לא מצליח לקרוא. מן המבואר למעלה, ידע המשכיל כי נושא הפילוסופיה ההגיונית היא רק המחשבות כמו שהן מחשבה שכלית לבד. ועל זה אנו חוקרים על טבעם ומהותם, משקיפים בעניין הבחינה מה הנמצא במחשבות הללו ואיך התהוו. לזה בעצם קוראים אידיאליזם. המחשבות, המשכיל מבין שהפילוסופיה ההגיונית עוסקת ברציונליזם, במה שיש בדעת, כן? לא במציאות. בואו נמשיך. ועל זה אנחנו קוראים טבעם ומהותם ומשקיפים בעניין הבחינה מה הנמצא במחשבות הללו ואיך התהוו זו מזו. כמו אצל שלמה מימון. מנסים לבדוק איך מחשבה לוגית הובילה למחשבה מסוימת, שהובילה למחשבה מסוימת, שהיא מקרינה לנו את המציאות. זה לא המציאות בחוץ. איך התהוו זו מזו? זה מה שנקרא מחשבה הגיונית. אולם איך יימצא למחשבות הללו עניין הייצוגי המקביל? כלומר, איך זה שיש גם עץ והר וציפור? כלומר, מה שנקרא ריאליה אמפירית? לזה אנחנו קוראים הפילוסופיה של הטבע. זהו עניין הפילוסופיה של הטבע. נחמן קורמל אומר לנו, יש שני ענפים של חקר. חקר אחד של האידאות, האידיאליזם הרציונלי, וחקר שני, קוראים לו הפילוסופיה של הטבע. שימו לב להבחנה החשובה, וכך מסתיימת, או לא מסתיימת, ההערה. אנחנו קופצים לסוף ההערה, בעצם לאמצע שלה, אבל שם היא מסתיימת. יום טוב ליפמן צונץ אמר, אני מצטער, אין לי את הדף הבא. נגמרה, לא הגיע לידי הדף הבא. מה שבמזל הספקנו לקרוא, בואו נקרא את הקטע הזה, אני לא מצליח לקרוא כבר מפה. מי שם קרוב? אתה יכול לקרוא? או, אני יכול עכשיו. ולזה לא יצדק באמת לומר, שימו לב, באחדות הסוף והאין סוף. עכשיו כולנו להפעיל טוב טוב את השכל, זה הרגע הכי עמוק פה במפגש הזה. לא יצדק באמת לומר, באחדות הסוף והאין סוף, נקרא את זה עד הסוף, שגם בזה הדיבור אנו עושים חס ושלום, האין סוף לסוף. לפי שאפילו אם לומר שהסוף כבר נשתנה, בהיות לאחד עם האין סוף, הנה בזה גם האין סוף נשתנה בפנים מה מקדמותו. אולם האמת היא שהאין סוף הוא העומד, והסוף הוא החולף ועובר. ונשאר בבטולו ציור מחשבי לבד באין סוף, ובכדי לראות שעצם העיון הזה
נעצר באיבו. אבל מה למדנו? שנחמן קוכמן מאיר על איזשהו עניין שעולה, שהמשכיל עלול לחשוב מדבריו, שמה, הסופי הוא כמו האינסופי. הוא משפיע על האינסופי ומשנה אותו. מי אומר את הדברים האלה? הגל. הגל טוען שהסופי, אנחנו, בהכרתנו, מעצב את האינסופי, משנה אותו. ונחמן קוכמן אומר, חס וחלילה, האינסופי עומד באינסופיותו, ולא זז ולא נע. שלא תתבלבל לחשוב, רק הסופי הוא שמשתנה. האינסופי עומד באחדותו. באחדותו. זו טענה מימונית. יפה מאוד. זו טענה מימונית. שמבהירה שקוכמל איננו הגליאני, אלא מימוני. זאת הטענה שלי. והרוחני המדובר פה הוא רוחני אימננטי. אימננטי, כלומר, נקרא לו אחרי שפינוזה, רוחני שבני אדם יוצרים אותו בחוקים, בנימוסים. הוא רוחני טרנסנדנטי. אני מקווה שאני מסביר את הדברים ברורים. אני אעשה את זה תכף. אוקיי, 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 רק שנייה. אוקיי, רק סליחה. אנחנו מפסיקים פה כדי לדבר על זה. הנקודה הזאת, רבותיי, היא סייסים במשנה של נחמן קוכמן. מבחינתי, אני יכולתי להביא פה כל מיני ציטוטים. זה כבר עלה כבר קודם, כשדיברנו על רוחני המוחלט, כבר ראינו את זה, אבל אף פעם לא ראינו את ההבחנה שקוכמן עצמו עושה נגד הגל. לכן הבאתי את זה. הרוחני המוחלט הוא איננו הרוחני המוחלט של הגל. אצל הגל הרוחני המוחלט זה מושג שמשתנה, לובש צורה, ועם הזמן מתגלה, או בעצם יוצא לחירות, מגיע לשלמות, תכף הוא יגיע לשלמות. יש הטוענים שרק הגל עצמו יגיע לשלמות, שהוא בתקופתו כאילו. לא חשוב. חשוב הוא שהרוחני המוחלט אצל הגל עובר דינמיקה. אני מזכיר לכם שפיכטה קודם כל אמר שכל מה שיש באמת זה אני. כי רק אני יכול להיות. זה השלב הקודם, שעליו יושב הגל. זה קצת קשה, אבל זה שלב חשוב להבין. היות ואני לא יודע מה יש בחוץ, אני יודע מה יש בפנים, אבל אין אופציה שנייה, רק את מה שיש בפנים. אז מה שיש בפנים זאת האמת. אז יגיד הגל, נכון, האמת הזאת מתפתחת עם הזמן, ויוצאת לחירות. נחמן קרוכמן אומר, לא, לא. הרוחני המוחלט הוא עיקרון תיאורטי שעומד ממול כל הזמן. הרוחני מתפתח אל מול הרוחני המוחלט. מה שיש לנו זה רק רוחני של תרבויות שונות, כולל רוחני של תרבות ישראל. ההבדל היחידי הוא שהרוחני של תרבות ישראל מתמודד עם הרוחני המוחלט או שואף. כמה, האלוהי שלו הוא הרוחני המוחלט. האלוהי של הרוחני, של עם ישראל. יש לו, עוד פעם, הרוחני הישראלי, כמו כל הממוסך כל הרוח שלנו, חוקים, חינוך, היסטוריה, רגע, אז זו טענה מורכבת, אז שנייה. כל עם יש לו את הרוחני שלו, ויש לו גם תהליכים של שינוי. עם ישראל עבר שלושה מחזורי שינוי. משום שמרכיב ברוחני שלו מחפש את הרוחני המוחלט. שהוא נשאר קבוע ויציב ולעולם לא משתנה באחדותו. לכן הרוחני של עם ישראל כל הזמן ימשיך להתפתח מבחינה זו, כי הוא תמיד יחפש את הרוחני המוחלט והוא לא יחלה לנצח. הוא יחלה, אך לא לנצח. בואו נסיים את הטענות האלה, זה חשוב. הרוחני הזה הוא טרנסנדנטי לאדם הבודד, משום שהוא קולקטיבי. הוא לא של הסובייקט הפרטי, הוא של המכלול הקולקטיבי. לכן הוא טרנסנדנטי, אבל הוא אימננטי במובן הזה שהוא סך כל היצירות של התרבות. החוקים, הנימוסים, החינוך, ההיסטוריה. קוראים לזה יהדות כתרבות. אז מה אומר לנו נחמן קרוכמן? הרעיון של היהדות כתרבות, שניתן לחקור ולברר את הרוח שלו, את ההשפעות של הפילוסופיה היוונית וברוך וכולם, אפשר לחקור ולגלות אותו, ובאמצעות החקר הזה, זה חלק מהחינוך, ניתן לעמוד על טיבו. לכן צריך ללמד ילד את התהילים תוך כדי חקר הרוח שבתהילים, ולא שקר על התהילים, כאילו דוד כתב את זה. כי זה לא יוביל אותו לרוחני. אני מחבר את הטענות ההיסטוריות והפדגוגיות, שתבינו מה הוא טוען בספר. צריך לחנך ילדים לחקור את הרוחני.
להכיר את ההיסטוריה שלהם, לנסות לברר את האמיתות המזדקרות מבין כל החוקים, השירים, הספרות, וכן הלאה. אז בעצם הוא אומר ששני השבילים, אוקיי, היהודים בזמנו, כן, הם כבר לא מתעסקים ברוחני המוחלט. זאת אפליקציה של הדברים, אתה יכול לעשות, כן? אתה יכול לקחת את זה לשם. ואותו דבר אפשר לשאול על זמננו. נכון, עוד רגע, הדיון האקטואלי עוד, עוד שנייה. בואו נבין את נחמן קרוכמל, ויש לנו מהיום, אולי עוד 10 מפגשים רק להתווכח על זה, זה בסדר. זאת אומרת, אני רק רוצה שהמושגים האלה ישבו לנו על השולחן. הרוחני הזה החדש הוא גלגול של רעיון מימוני, שיש בצד אחד אחדות, איננה משתנה. זה מושג אצל שלמה מימון, מושג גבולי. האם אלוהים קיים? יגיד שלמה מימון, זה יותר מדי. כי להגיד עליו שזה קיים, זה לתת לו קיום, ואז הוא אין אחדות. להגיד שהוא לא קיים, גם אי אפשר. זה, כן, כי זה, אבל הוא אומר שהוא קיים. כי זה מושג מטאפיזי. אז מה קיים? מושג מטאפיזי של אלוהים. נתווכח האם זה אתאיזם או לא. עוד רגע. כמובן שלפי השקפות דתיות זה אתאיזם גמור, אבל יכול מישהו לומר, זוהי תיאולוגיה, תיאולוגיה, מתבססת על מושג של תיאוס, אבל חילונית, או תרבותית, או רוחנית, לא חשוב איך נקרא לה, בסדר? זוהי תיאולוגיה שאני קורא לה תיאולוגיה חילונית. ואם אנחנו מבינים אותה לעומקה, אז המילים פחות חשובות כבר. אנחנו בתוך העומק. יש פה אלמנט מימוני, כלומר, אפשר להגיד, אני לא יודע, המילה דואלית היא לא מילה נכונה, אלא היא שהאדם נמצא בתוך התבונה של האל. האדם יכול לדעת, הוא חלק מתבונת האל. אבל הוא לעולם לא יודע שהוא יודע עד הסוף. כי המושג אלוהים, או התבונה, או הרציונל, השלם, הוא לא מושג שניתן להשיג אותו. ניתן לפעול בתוכו, לחתור אליו. זאת כמו משימה אינסופית, בהגדרה. הסופי מוגדר בגלל האינסופי. אם האינסופי משתנה, אין משמעות לסופי. לפי... אבל אם הוא לא מושג, אז איך בכלל יש ידיעה עליו? אין ידיעה עליו. אין ידיעה. אין ידיעה, זאת שאלה טובה. ידיעה על עצם קיומו. אין ידיעה עליו. יש הנחה מוקדמת. זאת חלק מהדיון שאני אצטרך לקיים. יש הנחה אפריורית שאתה פועל כשאתה סופי. זאת כמעט אימוץ אמוני. אגב, האמונה הזו, אני כבר לא, אני מרגיש... שאנחנו מתקדמים יותר מדי, אבל אני חייב לומר את זה פה, כדי שזה לא יישאר תיאולוגי כזה. האמונה הזו היא האמונה באדם. למה באדם? כי זה מה שאתה יכול להניח. מה שאתה יכול להניח שיש אדם שיודע, שיכול לדעת. אם אתה לא מאמין שאדם יכול לדעת, אתה לא מאמין באדם. מהי האמונה באדם? היא האמונה שאדם יכול לדעת. זו מהותה של אמונה באדם. אני מקווה שהדברים האלה ברורים לנו, ואנחנו חוזרים לסכם, ממש ב-10 דקות, את נחמן קרוכמל, שלא נהיה חייבים. למה אנחנו מדברים על הרדר עכשיו? כולם מבינים, נכון? זוכרים את הרדר? עסקנו בו קודם? הרדר... סליחה, נעסוק עוד פעם בהרדר. הרדר, גבירותיי ורבותיי. זה פה? הרדר... הרדר הוא האיש שטען בהמשך, הוא לא לבד, אבל מול אמנואל קאנט, שדיבר על האדם הבודד, האדם שיש לו רציונל, שיכול לחוקק ולהכיר את הקיים, ואומר הרדר, זה לא מדויק, בני אדם חיים בקולקטיב. הקולקטיב, יש להם שירה. מאיפה נולדה השירה? ועוד הוא מעריץ את שירת העברים. יש לו ממש טקסט על שירת העברים. נכון? מה הוא אומר? בואו נקרא עיקר טענותיו של הרדר. פואזיה. פואזיה, פילוסופיה והיסטוריה הם כמדומני שלושת המאורות המאירים לאומות, לכתות ולדורות, משולש קדוש. לכל קבוצה קולקטיבית, כיתות או דורות, יש מאורות, משולש קדוש, כמובן הוא מדבר בשפה של נוצרים. משולש קדוש, אבל הכוונה היא, מהי הרוחניות, מהי הייחודיות של קבוצות? פואזיה, פילוסופיה והיסטוריה. היצירות, השירה, הטקסטים. הפילוסופיה, כלומר הדעת הרציונלית, המחשבה, במיטבה, הממשיגה, וההיסטוריה. מה קורה להם בזמן? השינויים שהם עושים עם זה, הדינמיקה.
כן? הפואזיה מעלה את האדם על ידי נוכחות חושנית ונעימה של הדברים אל מעבר לכל המפורר והחד צדדי. טענה שעוד יחזור אליה ויליאם ג'יימס. נדבר על זה, כן. הפילוסופיה מעניקה לו עקרונות קבועים וקיימים, ובמידת הצורך לא תמנע ממנו ההיסטוריה כללים מנחים יותר, כללים מנחים יותר מפורטים. מנחים יותר מפורטים. מה אנחנו מבינים? שהרדר מציב את היצירה האנושית, התרבותית, כרוח האומה. מפה סביר יותר שלקח נחמן קוכמל את הרעיונות. זאת אומרת, גם הוא משפיע לא פחות מאשר הגל. כולם מדברים על רוח הזמן, צייטגייסט, כל הזמן מדברים על השינוי בזמן, על ההתפתחות ההיסטורית, על רוח אומה. אבל מושגים רוח אומה של הרדר מופיעים אצל קוכמל בעליל. הרעיונות האלה של רוח כללית נמצאים אצל נחמן קוכמל. רבותיי, נסכם בכך שאני אטען פה את הטענה הכללית ונחזור אליה עוד רבות. אני חושב שנחמן קוכמל המשכיל האמצעי הצליח להעביר את מושגי הפילוסופיה המופשטת והעמוקה ביותר של האידיאליזם הגרמני, תוך כדי שימוש בכלים מימוניים בסיסיים, זה רוב המשנה שלו, בזכות שלמה מימון, בזכות זה שהוא עצמו מימוני, הם כולם מימוניים והם מפנינים לעומק את המושגים של רמב״ם. בזכות הכלים המימוניים הם מצליחים לפרש מחדש את הפילוסופיה בת זמנם, במקרה הזה האידיאליזם הגרמני בצורותיו הלאומיות, הרדר, הגל ברקע, פיכטה ברקע, ומצליח להעביר את הרוח אל התרבות. מעכשיו אני מקווה שמושגים של תרבות יהודית עוד נראה אותם אצל המשכילים הבאים אחרי נחמן קוכמל, ששתו את משנתו, לא במקרה, רצו למצוא אחיזה בפעולה רוחנית בעברית של יצירה שנראה במפגשים הקודמים הבאים. אנחנו נראה במפגשים הבאים איך המשכילים האלה בעצם מרגישים באופן אותנטי שהיצירה העברית שלהם היא רוח קודש, היא הרוח שממשיכה את המהלך של עם ישראל, ולא הדבקות החסידית במצוות אנשים כאנשים מלומדה בלי ביקורתיות. איך הביקורתיות מצטרפת לרוחניות? זה קרוכמל הוא האופן הקלאסי שבו אנחנו מבינים איך זה קורה באופן מודרני, כי כשזה קרה אצל רמב״ם אמרנו טוב, זה רמב״ם, הוא גם טעם במצוות וזה. אז קרוכמל הוא אדם שפועל מתוך ההשקפות הרוחניות המסורתיות, אפשר להגיד גם דתיות, מישהו יאמר, בצדק, במובנים מסוימים, כבר יש פה דת בשלב הזה. יש פה כבר דת. הוא בא מתוך העולם הזה. אבל נחמן קרוכמל, השקפותיו, הם שמביאות את התהליך של יהדות כתרבות, במילים יותר פשוטות, השכלה עברית, שעוד מעט תהיה גם ציונית. וכאן מתחיל הדיון שלנו, על הרוח. מהי רוח? בית המדרש, שיחה בגליל. תחנות במחשבה החילונית. סדרות עיון ושיח, בעריכת דוקטור אורן יהי שלום, רב חילוני.